טוב, שלום לכולם, אנחנו בקורס מבנה שפות תוכנה. נתחיל עם מטרת הקורס, שמה אנחנו פה, מה אנחנו רוצים מכם, מה המטרות שלנו בסוף, מה אנחנו רוצים שתדעו, ושם נתקדם לחומר עצמו. אז קודם כל תיאור קצר של הקורס, מטרת הקורס שלנו היא להקנות לכם ולכם ידע על עקרונות פרדיגמות תכנות שונות. שפות תכנות הן בעצם מחולקות לסוגים שונים, לא כל השפות אותו דבר, לא כל השפות אותו דבר, יש שפות שמתחלקות ועושות דברים בצורות מסוימות, אנחנו רוצים לדבר על אותן צורות, לדבר על כל מיני דברים שמגדירים צורה מסוימת, ואז להדגים את זה באמצעות שפות שמיישמות את אותן צורות. עכשיו, מה זה בעצם אומר? תוכנית, כמו שאתם כבר יודעות, זה בסך הכל איזשהו טקסט. זה לא שום דבר, זה לא התוכנית כתוכנית שאתם כותבות קוד ב-C++, Python, Java, Ruby, לא משנה מה. התוכנית כתוכנית לא עושה שום דבר. תוכנית לא עושה כלום. תוכנית זה קובץ טקסט שמתאר משהו. בסדר? שפת תכנות זה פשוט מוסכמה איך לכתוב טקסט בצורה מסוימת, על מנת שאנחנו נוכל לעשות עם זה אחר כך משהו יותר מתקדם, כמו לקמפל אותו ולהעביר אותו לשפת מכונה. זאת אומרת שהרעיון שמסתתר מאחורי שפה כלשהי, זה סך הכל מוסכמה על איך לעשות משהו, זה בעצם לתאר איזשהו אלגוריתם. זה מה שאנחנו בעצם עושים. ויש אוסף של דרכים איך לתאר דברים מסוימים, כאשר פרדיגמות שונות מתארות דברים בצורות שונות. וכשאנחנו באים ואנחנו אומרים ששפה כלשהי שייכת לפרדיגמה כלשהי, מה שאנחנו בעצם באים ואנחנו אומרים, זה שהיא מתארת איזשהו חישוב מסוים בצורה מסוימת. עכשיו, כשאנחנו באים ואנחנו אומרים שמישהו כותב בקוד בשפת C++, אנחנו לא אומרים שיש הבדל בקובץ טקסט, או בקובץ CPP, כמו שאתה מקובל לקרוא לו, שהוא אולי שונה מאיזה מישהו שכתב את אותו קוד בקובץ פייתון, עם סיומת של PY, בסדר? או בקובץ ג'אווה, או בקובץ לא יודע בדיוק מה, כל שפה ארץ שתבחרו, זה לא אומר שעכשיו אם נסתכל על הקוד מבחינת המחשב, על הקובץ, יש הבדל. אין שום הבדל. זה קובץ טקסט וזה קובץ טקסט. זה קובץ טקסט שכתוב שם אותיות, מספרים, או כל דבר אחר שחוקי בשפה, זה קובץ טקסט שגם כתוב שם את אותיות מספרים דברים שחוקים בשפה, מהבחינה הזאת זה אותו הדבר. אם אתם תנסו ברמה של המחשב לפתוח את הקובץ עם טקסט אדיטור, תראו לפתוח את שתיהם באותו מידה בדיוק. ההבדלים ביניהם הם לא בטקסט שרשום שם. ההבדלים ביניהם הם באיך הטקסט מסודר שם. הסידור הזה הוא ההבדלים ביניהם, מה מותר לכתוב ומה אסור לכתוב, אבל בסוף מדוברים על קובץ טקסט רגיל לכל דבר ועניין. אנחנו לוקחים את הקובץ טקסט הזה, מעבירים אותו באיזשהו כלי, זה לא משנה אם זה קומפיילר, אם זה אינטרפרטר, אם זה כל דבר אחר, מעבירים אותו באיזשהו כלי כלשהו, והכלי הזה ממיר את הקובץ, מקובץ טקסט לאיזשהו קובץ אחר, בדרך כלל אובג'קט קוד או בייט קוד, תלוי בקימפול, תלוי מקמפלים עד הסוף, מקמפלים בשפת פעיניים, כל הדברים האלה נדבר עוד שנייה, בסדר? ומה שבעצם קורה, זה שאנחנו ממירים את הקובץ טקסט לקובץ אחר, בפורמט אחר, בדרך כלל פורמט פשוט יותר, למה אני אומר פשוט יותר? בגלל שמשל בייט קוד של ג'אווה, הוא פורמט פשוט יותר מאשר ג'אווה עצמו. וכשמתרגמים אחרי זה למשין לנגוויג', שזה בעצם מה שהמכונה עצמה יכולה לקרוא, כן? אז זה עוד פעם פשוט יותר, בסדר? אז אנחנו בעצם מדברים לצורות פשוטות יותר, בדרך כלל גם ארוכות יותר, ואז אנחנו בעצם מדברים מפורמט לפורמט, עד שמגיעים לפורמט שבעצם המכונה יכולה לקרוא. עכשיו, מה זה אומר המכונה יכולה לקרוא? מה זה בעצם אומר? אז בואו נסתכל רגע על ה-whiteboard שלנו. הוא אומר ככה, מה שבעצם קורה זה שיש לנו איזשהו מכונה בפנים,
המכונה הזאת זה בעצם זה בעצם המכונה שלנו, המשין של המכונה, ההארדוור, החומרה שלנו. זאת אומרת, יש שם בפנים מעגלים לוגיים. כשאנחנו אומרים בבינארית 0-1, 0-1, 0-1, מה שזה לא יהיה, זה סימבוליקה, זה לא באמת. מה שאנחנו בעצם אומרים זה כן חשמל, לא חשמל, כן חשמל, לא חשמל. זאת אומרת, יש באיזשהו מקום ג'וק, זה מרבה רגליים כזה, ואנחנו בעצם אומרים, תקשיב, אם פה תכניס חשמל, ופה לא תכניס, הפוך, ופה תכניס, ופה תכניס, ופה לא, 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 אז יצא לך פה איזשהו כן ולא. ואנחנו נותנים אינטרפטציה, אנחנו נותנים אינטרפטציה לאותו כן ולא בצורה מסוימת. אז אם כתוב פה למשל, לא, כן, לא, כן, לא, כן, סליחה, אז אנחנו בעצם אומרים, כתוב פה 5. בסדר? אנחנו נותנים אינטרפטציה לביטים, כל זה למדתם במערכות ספרתיות, בקורסים במערכות ספרתיות. אז זאת אומרת, יש לנו בעצם איזשהו חומרה באיזשהו מקום, שמה שהוא בעצם עושה, זה הוא יודע חיווט פיזי, יש שם חיווט פיזי, חוטים, באמת שזה לא חוטים, זה הדפסים, אבל לא משנה, יש שם חיבור פיזי בין כניסות ויציאות, כך שאם נכנסים דברים בפורמטים, בפורמט מסוים, אז יוצא פורמט אחר, ואפשר יהיה להגיד, תקשיב, כתוב פה 2 ועוד 3 שווה 5, בסדר? אבל מבחינה פיזיקלית זה לא מה שכתוב, כתוב כן חשמל, לא חשמל, כן חשמל, לא חשמל. זה נמצא פה בבסיס המכונה שלנו. אנחנו לא חיים ברמה הזאת, אנחנו חיים ברמה גבוהה יותר, ואנחנו בונים סביב המכונה הזאת איזושהי שכבה כלשהי, בסדר? שהשכבה הזאת היא שכבה סימבולית לחלוטין, וזה השכבה שבו חי האסמבלר, ומה שבעצם הוא אומר זה ככה, אתה תיתן לי כקלט קוד אסמבלי, קלט, ואני אהפוך את זה למשין לנגוויץ'. זה מה שבעצם הולך לקרות. אתם תתחילו אם תיתנו לי קוד אסמבלי, ואני אתן לכם משין לנגוויץ'. עכשיו, זה לא אומר שיש מכונה שדוברת אסמבלי. אין דבר כזה. מכונה לא דוברת אסמבלי, זה סימבוליקה. שאתם כותבים עד כך, עד R1 ו-R2, מה שזה לא יהיה, אתם בעצם אמרת סימבוליקה, בעצם כתוב פה 0-1, 0-1, 1-0, 1-1, 1-1, 1-0. עכשיו גם זה סימבוליקה, וכן חשמל, לא חשמל, כן חשמל, לא חשמל, על הפינים המסוימים של הצ'יפ. זה בעצם מה שזה אומר. אבל, מבחינה רעיונית, אנחנו יכולים להסתכל מלמעלה, ולהגיד, תקשיבו, עכשיו יש לנו פה מחשב, דובר, יש לנו פה מחשב, דובר אסמבלי. למה? כי אני כמתכנת יכול לכתוב אסמבלי, וזה יעבוד. עכשיו, האסמבלי הזה הוא גם טקסט. אין פה שום דבר בעצם. בסך הכל אוסף ביטים, לא כתוב פה כלום. עכשיו, הגיע איזשהו דבר מסוים, ובאו ואמרו, קשה מדי לתכנת באסמבלר, כי נומלי אמר את זה סטיב בלמר, אמר, life is too short to program in assembler, ויצרו עוד שכבה, שמה שקוראים higher level language. מה שזה בעצם אומר, יש פה שפות אימיות. מכאן ואילך אנחנו כותבים בשפה אימית, והוא מתרגם לאסמבלר, שמתרגם למשין לנגוויץ', צורה כזאת, ופה חיים שפות כמו למשל C++, או דברים אחרים. בסדר? שפות כאלה ב-higher level language חיים פה. עד כאן זה תמונת מצב. מכאן ואילך יש לנו עכשיו מחשב דובר C++. אני יכול לכתוב קובץ טקסט ב-C++, ויש לי כלי, קוראים לו קומפיילר, שימיר את אותו קובץ טקסט לקובץ אסמבלר, ואז יש לי איזשהו אסמבלי, קובץ אסמבלי, יש לי איזה אסמבלר שימיר אותו לשפת מכונה, שאפשר להריץ על המכונה הפיזית שנמצאת למטה. זאת הסיבה שאני אמרתי, שבכל פעם שאנחנו ממירים, אנחנו מקבלים משהו פשוט יותר. ב-C++ אני ממיר לאסמבלר. באסמבלי אני מעריב למשין לנגוויץ', תמיד זה פשוט יותר, כיוון שברור לכולם שבאסמבלי למשל, אני בשביל לעשות חיבור, אני צריך לעשות load, load, add ו-store, וב-C++ אני פשוט כותב C שווה ל-A+B, זה שפה גבוהה יותר, קלה יותר וחזקה יותר. אפשר לכתוב את השפה. עכשיו הסיפור לא נגמר פה, הסיפור ממשיך עוד טיפה, יש שפות שהלכו, ומה שהם עשו זה חילקו את השלב ביניים הזה לשתיים. זאת אומרת, יש שפות שהלכו ואמרו, טוב,
אופס, סליחה. יש שפות שאמרו, בואו נחלק את השלב הזה לשתיים, כאן. שאני חלקו אותו לשתיים. עושה את זה עוד הפעם. לקחו את השלב העליון הנור, חלקו אותו לשתיים. וזה מה שקוראים ה-two-layer machine. בסדר? two-layer compilation, אולי שמעתם דברים אחרים. שפות שעושות את דוגמת Java ו-C-Sharp. הן מקמפלות משפה עילית, Java, לשפת ביניים, בייט קוד, ואז מגיע הג'יט, ה-Just in Time Compiler, מה שזה לא יהיה, ומקמפל מזה הלאה, כלפי מטה. במקרה של C-Sharp זה עובד טיפה שאותו דבר, אבל בכלים שונים, זאת אומרת C-Sharp מתורגם ל-MSIL, MSIL, Microsoft Intermediate Language, בסדר? ואז הוא מקומפל משם הלאה, אבל הרעיון אותו רעיון בדיוק, אנחנו פשוט יש לנו עוד שכבה בכל הסיפור הזה, ואתם תראו שיש שפות כמו C++ שמקמפלות מלמעלה עד למטה, ויש שפות שעובדות עוברות שלב ביניים, יש לזה כל מיני יתרונות, כל מיני חסרונות, עיקר היתרונות הוא שהרבה יותר קל להעביר מפלטפורמה לפלטפורמה, הרבה שפות עובדות עם ה-two-layer architecture הזה, כיוון שהרבה יותר קל, אם מגיע יוצאת פלטפורמה חדשה, לייצר רק את השלב האחורי, וזה תומך בכל השפות שתומכות בשפת הביניים, כנ"ל אם רוצים להמציא שפה חדשה ורוצים לתמוך בכל הפלטפורמות, אז אם היינו מקמפלים מלמעלה עד למטה, היינו צריכים בעצם לייצר קומפיילר עבור כל פלטפורמה ועבור כל שפה, אז יש לנו M שפות ו-N פלטפורמות, צריכים לייצר M כפול N קומפיילרים, ובמקרה הזה של השפת ביניים, יש לנו N שפות ו-M פלטפורמות, צריכים לייצר רק N פלוס M כלים, וכל אחד שרוצה לייצר שפה חדשה צריך לייצר אחד, יש לנו פלטפורמה חדשה גם צריך רק אחד, ולכן הפלטפורמה הזאת תפסה מאוד בעולם של ג'אבה, והיא בעצם עלתה לכותרות בעולם של אינטרנט, כיוון שפתאום היה צריך לתמוך בהרבה סוגי פלטפורמות, והרבה יותר קל בצורה כזאת. תחשבו מתי ג'אבה תפסה את הבמה, אפשר להגיד שנות ה-90 של המאה הקודמת, לפני 20-30 שנה, 25 שנה פלוס מינוס, והסיבה לזה היא סיבה סביבתית לחלוטין, מה שבעצם קרה זה התחיל האינטרנט, כשאני אומר התחיל, אני לא מתכוון הביט הראשון ששלחו, זה קרה בשנות ה-70, אלא הכוונה היא שהאינטרנט תפס תאוצה, ופתאום מפתחים היו צריכים לתמוך בהרבה פלטפורמות, וזה מאוד קשה בעולם של אינטרנט, אז יצרו שפת ביניים, זה מתורגם לאיזשהו בייט קוד, אתם מתקינים JVM, מה זה בעצם JVM? JVM זה בעצם זה, אתם מתקינים JVM על המכונה שלכם, בסדר? או אתם מתקינים את ה-CLR של מייקרוסופט, ופתאום אתם יכולים לעמוד על הרבה פלטפורמות והכל עובד, ומשם בעצם נוצרה הפלטפורמה הזאת, והגישה הזאת תפסה תאוצה. אנחנו בעצם מקבלים פה תמונה של המצב, כמו שאני אמרתי, אנחנו מתחילים משפות כלשהם, ומתקדמים הלאה. עכשיו, שפות מסוימות, נחזור רגע אחורה, שפות שחשבות בפרדיגמות מסוימות, מה שזה בעצם אומר, זה ששפות ספציפיות שייכות לשיטות מסוימות, אני חוזר חזרה למטרת הקורס שלנו, אנחנו באים ואנחנו אומרים, תקשיב, אתה מתאר חישוב מסוים בצורה מסוימת, זה מה שאנחנו בעצם עושים, מתארים חישוב מסוים בצורה מסוימת, זה לא שהטקסט נראה אחרת, הוא נראה אותו, סך הכל טקסט, רק הוא ערוך ומסודר בצורה מסוימת, ועכשיו אנחנו במחמת זה יכולים לתאר דברים בצורות מסוימות, או להשיג איזשהו תוצאות מסוימות, בצורות מסוימות. אני אתן לכם עוד דוגמה, בשביל להסביר מה אני מתכוון. אם אתם יודעים למשל, שהפרדיגמה שלכם, היא כזאת שצריכה מה שקוראים referential transparency, שקיפות רפרנטית. מה זה אומר? זה אומר שכל בלוק, כל בלוק, בין הצומדיים, או לא משנה איך מתארים את הבלוק, אם זה הזכות בפייתון או מה שזה לא יהיה, הוא חי לבד. הוא לא יכול להשפיע או להיות מושפע מהסביבה שלו. למשל, אין משתנים גלובליים, כל מיני דברים כאלה, הוא מושפע רק ממה שהוא יודע פנימית. אז הרבה יותר קל לייצר, נקרא לזה, חישובים מקבילים. למה זה הרבה יותר קל? בגלל שאני יכול בעצם
בצורה מאוד קלה, לקחת את הפונקציות, לפזר אותם לפני מעבדים מקבילים, ואני יודע שאף אחד לא יושפע ממה שקדם לו, כי כל אחד חי לבד. אם נתאר לעצמנו לרגע פונקציה, בסדר? בוא נתאר לעצמנו רגע פונקציה, והפונקציה הזאת היא נראית כך, אני סתם זורק, הפונקציה הזאת נראית כך, כתוב שם כדלקמן, כתוב שם, כתוב שם למשל F, למה זה עושה את זה? שנייה. כתוב שם למשל F, F של G של H. כן, כתוב שם F של G של H. ואני שואל את עצמי, האם אני יכול למקבל, זה ברור לכולם, זה ברור לכולם, שגם G וגם H צריכים לרוץ לפני ש-F יכול לרוץ. אני מקווה שזה ברור לכולם. גם G וגם H חייבים לרוץ לפני ש-F רץ. זה דברים פשוטים. זה פשוט, אני חושב, לכולם, אני חושב שזה פשוט. בסדר? השאלה, האם אני יכול למקבל את G ואת H? האם את זה אני יכול למקבל או לא? מה זאת אומרת? אם אני יודע שהם בלתי תלויים, שהם בלתי תלויים אחד בשני, אז אני יכול בקלות למקבל, לשים את G על מעבד אחד, H על מעבד אחר, בסדר? ולקבל את התשובות, ואז להריץ את F. אני יכול למקבל אותם. אבל אם אני לא יודע אם G ו-H תלויים אחד בשני, אני לא יודע, אז אני לא יכול למקבל אותם, כי אולי G תלוי ב-H, ואולי H תלוי ב-G. אז מאוד חשוב לדעת מה התכוון המתכנת, ש-G ירוץ קודם או ש-H ירוץ קודם. אז אם אני אומר לכם שהשפת תכנות הזאת שייכת לפרדיגמה שדורשת שאנחנו נייצר שקיפות רפרנטית, וזה אומר שכל בלוק, במקרה דמן G ו-H, הוא שקוף, זאת אומרת, הוא חי לבד עצמאית, והוא ניתן להחלפה עם התוצאה שלו. בסדר? זאת אומרת שהוא לא תלוי במשהו חיצוני לו. אז אני יכול לדעת שבשפה כזאת, אני יכול בקלות לייצר קומפיילר או אינטרפרטר שממקבל את הדברים האלה. אבל אם אני לא יודע את זה, אז אני לא יכול. עכשיו, יש כזאת פרדיגמה, קוראים לתכנות פונקציונלית, תכנות פונקציונלית טהור, יש לו כזאת תכונה של שקיפות רפרנטית. וזה אומר שאני יכול לדעת בוודאות, שאני יכול בעצם למקבל את הדברים האלה. עכשיו, שפות שהן פונקציונליות, אז הן תופסות היום פתאום מקום של כבוד. למה? כי היום אין לך מחשב ודאי שלו, ופלאפון גם ודאי שלו, או שאין לו יותר, זאת אומרת, ודאי שכן, זאת אומרת, הדברים האלה ודאי שיש יותר ממעבד אחד. האם אני יכול לנצל את זה, או לא יכול לנצל את זה? אז אם הייתי יודע שהשפה היא שפה פונקציונלית, הייתי יכול לנצל את זה. אם אני לא יודע שהשפה היא שפה פונקציונלית, אני לא יכול לנצל את זה. אז הנושא הזה של מציאת פרדיגמות שונות, שתלויות בתכונות שונות, שדברים שמסתובבים בעולם בזמנים שונים, הוא דבר חשוב לדעת. וזאת המטרה שלנו בקורס הזה, לדבר על כל מיני פרדיגמות, על כל מיני עקרונות, על כל מיני דברים שקשורים לפרדיגמות תכנותיות מסוימות, על מנת להכיר שפות מסוימות, לדעת למה דברים מסוימים קורים בשפות מסוימות, למה שפות מסוימות פתאום תופסות תאוצה ביחס לדברים אחרים, למשל, כמו שאמרתי, שפות פונקציונליות שתופסות תאוצה ברגע שפתאום הנושא של ריבוי מעבדים נהיה מאוד פרוולנטי, אז תכונות פונקציונליות פתאום תופסות תאוצה. היום מטמיעים תכונות פונקציונליות בהרבה שפות אחרות, בגלל הנושא הזה, למה שפות מסוימות תופסות, בגלל אינטרנט, בגלל כל מיני סיבות אחרות, זאת המטרה שלנו בקורס הזה, לבדוק כל מיני דברים כאלה, להכיר את הפרדיגמות, להכיר את התכונות, להכיר את הדברים השונים, ולגרום לכם בהמשך הדרך שתהיו אתם ראשי צוותים או ראשי פרויקטים או וכולי במעלה ההיררכיה, לבחור שפות נכונות לפרויקט שלכם, כי זה יהיה תלוי מאוד מה התכונות של הפרויקט, על מנת לדעת האם אתם כן או לא בוחרות שפות מסוימות, בגלל שיש להם תכונות מסוימות או אין להם.